חזרנו קצת על השיעור הקודם ואמרנו שהאור קודם לכלי, ומכאן גזרנו ערך שהחיוב יותר גדול מהשלילה, למרות שהשלילה מגרה אותנו לפעולה יותר מהר מאשר החיוב. ובזה אנחנו צריכים לראות שלא להתבלבל, שהשאיפה צריכה להיות לחיוב גם אם השלילה היא זו שמעוררת אותנו לפעולה. עוד אמרנו בשיעור הקודם שיש לנו בית שורשים. שורש להתלבשות עוד בכלים ושורש לכלים. בשיעור הזה, בהמשך לשיעור הקודם, למדנו שהיחס בין כלים, היום למדנו על היחס בין כלים דעיגולים לכלים דקו. על היחס בין תפיסת המציאות לתפיסה הערכית שלנו על פי האידאה. ואמרנו שתפיסת המציאות, דהיינו העיגול, מסבב רק על הראש, על הגימל ראשונות, ולא מסבב על הגוף. זאת אומרת, שדרך הגוף, דרך מה שאני מרגיש, אני לא תופס את המציאות. אני תופס את המציאות דרך הרעיון ודרך התפיסה יותר המחשבתית, ולא דרך הגוף. הראש מפרש לי את המציאות. אם הוא מפרש דרך הגוף, הוא טועה. כי אין קשר בין מה שאני מרגיש. אני יכול להרגיש שזה עגבניה, אבל זה לא עגבניה. כי היא לא קשורה למה אני מרגיש, היא קשורה רק למה אני חושב. ולכן המחשבה, הראש, יש לו השוואת צורה עם המציאות, עם העיגולים. וכל המציאות מקבלת הערה דרך הראש, דרך המחשבות של האדם. זאת אומרת, אלמלא המחשבה של האדם, לא הייתה מציאות. מחשבה של הבריאה. בלי מחשבה, ומחשבה זה לא מחשבה שאנחנו מכירים באופן רגיל. בלי מחשבה, אין מציאות. למה? כל המציאות מקבלת את ההערה דרך המחשבה. יכולה הייתה להיות מציאות, אבל לא כמו שאנחנו רואים עכשיו. למציאות רק ברשימה, עם הערה מקיפה מרחוק. כמו שהיה לפני שנברא האדם. אבל זה באמת נושא גדול. אז כל הרעיון שבא ואמר לנו שבגלל שהמסך, כוח האוביות של המסך, לא פועל ממקום ממצו ולמטה, אלא רק, לא פועל ממקום ממצו ולמעלה, אלא רק ממקום ממצו ולמטה, לכן העיגול מסובב רק על הראש, על כתר חוכמה בינה. למה? כי כוח המסך, שהוא כוח הדין, לא פועל ממקום ממצו ולמעלה, רק ממקום ממצו ולמטה. אז גם במחשבה של הקו, וגם במציאות שהיא העיגול, בשניהם אין עוביות של המסך. ובגלל זה, מצד זה הם שווים. ומצד השוויון ביניהם, אנחנו אומרים שהעיגול נמצא בראש הקו, ולא בגוף. עד שאנחנו רואים את היחס בין העיגולים ככזה שיש זין תחתונות של הקו, של כל ספירה וספירה, שמפרידה בין עיגול לעיגול. למשל, בין עיגול לכתר לעיגול לחוכמה, מפרידים זין תחתונות של כתר. ובין עיגול החוכמה לעיגול הבינה, מפרידות זין תחתונות של בינה. אבל, היות ואנחנו נלמד בהמשך, וחלק מהלומדים יודעים זה כבר, שהמציאות מסודרת כך, שהראש של חוכמה, הוא מיד מתחיל אחרי ראש, מצד המקום, מצד ראש הכתר, וראש הבינה מיד אחרי ראש החוכמה, אז לכאורה הם סמוכים זה לזה. ולמה אתה אומר לי שהזין תחתונות מפרידות? אז הוא אומר לך, זה רק מצד סיבה ותוצאה, ולא מצד מקום. לכן הזהיר אותנו לא לחשוב בצורה של מקום, אלא בצורה של סיבה ותוצאה. עוד אומר שהספירות
של העיגולים, הן מקבלות הערה דרך הקו. והיות ומקבלות הערה דרך הקו, אז מצד ההערה שמקבלות דרך הקו, אנחנו מתחילים לראות בהם ערכים שלא ראינו בהם קודם, של מה למטה, ימין ושמאל, של חשוב ולא חשוב, של גבוה ולמעלה ולמטה, חשוב ולא חשוב. איך אנחנו יכולים להגיד זה ככה לעיגולים? יש בטבע חשוב ולא חשוב? ביחס לקו כן יש. מה ההשלכה של זה? אני אומר למשל, לשבת בבית מדרש זה יותר טוב מאשר לשבת במקום של הוללות. מדוע? הרי כל המקומות שווים, זה הכל טבע. טוב לשבת בעיר ולא במדבר. למה? כי יש הבדל כבר בין המקומות. אז מה, המקום קובע? לפי הרעיון שאתה יכול, לפי הרעיון שאתה יכול לשיט על אותה מציאות, אז הרעיון, אז המקום כבר קובע. ואז יוצא לנו מציאות שאנחנו רואים גם במקומות, מקום חשוב יותר במקום פחות חשוב. למשל, המקום החשוב ביותר בעולם, מהו? אבן השתייה, הר הבית, בית המקדש, קודש הקודשים, ירושלים, ארץ ישראל, סוריה וסביבותיה, ואחר כך חוץ לארץ. זאת אומרת, יש לנו סדר גם במקומות. למה? כמובן, מבחינה רוחנית, לא מבחינה גשמית. יש סדר. למה? כי הם מקבלים את הערכים שלהם, העיגולים מקבלים את הערכים שלהם דרך הקו. כי אז יאמר אדם, מה זה משנה איפה אני גר? אם אני גר בירושלים או בניו יורק. הכל אותו דבר. אבל כל הדר בחוץ לארץ, כמי שאין לו אלוקה, ככה הוא אומר. אז מה, אין לו אלוקה בחוץ לארץ? וכן, למה? כי שם הוא לא יכול לעשות עבודה של מקבל בעמנת להשפיע. אבל אם הוא יכול בחוץ לארץ לעשות קצת עבודה, ופה בארץ הוא גר ולא עושה בכלל עבודה, אז כמובן שחוץ לארץ יותר טוב. אז כל דבר צריך לראות מהי העבודה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, מהשיעור הקודם. האור קודם לכלים, ומכאן גזרנו שכוח החיוב שהוא כוח האור קודם וחשוב יותר מכוח השלילה וכוח הגוף, הכלים. סדר העבודה, נקודה שנייה, סדר העבודה הוא שאנחנו פוגשים קודם את השלילה, את החיצוני, את הבריאה, אבל זה רק פתיח כדי להיכנס במאמץ, ביגיעה, לנקודה הפנימית שהיא יותר חשובה, ואותה לרכוש ולראות אותה כדבר חשוב יותר, שזה כוח החיוב וכוח האור. נקודה נוספת, נקודה שלישית, נקודה נוספת שלמדנו בשיעור הקודם, שיש שורש להתלבשות אורות בכלים ושורש לכלים, ובשניהם צריך לטפל. נקודה נוספת, נקודה רביעית, למדנו היום שהעיגול מסובב רק על ראש הקו, שהם ג' הספירות הראשונות, כתר, חוכמה, בינה, ולא על הזין תחתונות. כך שבין כל עיגול לעיגול יש זין ספירות שמפרידות ביניהם. נקודה חמישית, הסיבה שג' ספירות דעיגולים, סליחה, שהספירות דעיגולים מסובבות רק על ג' ראשונות, כי יש ביניהם השוואת צורה בעניין שבשניהם אין מסך, אין עוביות המסך פועלת. זאת מפאת החוק שכל כוח של דין, שהוא הכוח של המסך במקרה זה, פועל ממקום ממצו ולמטה ולא ממקום ממצו ולמעלה. נקודה נוספת שלמדנו, כל כוח, סליחה, כל הערכים של חשוב
ולא חשוב מעלה, מטה, ימין ושמאל, שאנחנו לומדים בעיגולים, נובע רק מהערת הקו בעיגולים, ולא מהעיגולים בטבעם. נקודה רעיונית נוספת למדנו היום, שהעיגול הוא תפיסת המציאות, והקו הוא המחשבה הערכית. ויש קשר בין תפיסת המציאות למחשבה הערכית. ואנחנו צריכים ללמוד לשלב ביניהם, ולייצר ביניהם משהו שמאפשר לנו עם המציאות לחיות הערכים שלנו, ולא מנותקים מהמציאות. יש ביניהם קשר, אבל לא בין ההרגשה לבין המציאות, כי לא ההרגשה קובעת לי את המציאות. ההרגשה צריכה לנבוע מהמחשבה שלי על המציאות. אז המחשבה צריכה לעשות שני דברים. א', לתפוס את המציאות, ואחר כך לאבד אותה לפי האידיאלים. עד כאן היום, תודה רבה.